לפני שנראה טבלה משמעותית ביותר, לצערנו, נראה תכף מה שהרבנים אומרים, כולם כאחד אומרים שלצערנו לפיד, הוא ואביו יוסף, לחמו נגד התורה. יוסף עשר בשעתו שינוי, גינת העשר, עצרה כמובן כספים לנתיבות, פגיעה בתורה, שנאה נוראה לתורה, ליהדות, והבן, נו, תכף נראה מה אומרים הגדולים. והמלך צריך לדעת, ואמרנו, המלך הזוהר אומר זה ערב רב, ערב רב זה יהודים נגד התורה. כן, גם יהודי יכול להיות המלך. מפורסם בידוע שהחזוני שמר על אותם בולשביקים ברוסיה שחטפו ילדים מהצבא, אמר ביידיש, רבין זיכר זין על המלאקים, כמובן ידוע. יש כאלה, תראו את זהבי, שנאה נוראה, לתלות חרדים על תפילין, וניצוץ המלאק נכנס בו, ויש סיבות לכך. בכל זאת, פעם אחת בתורה נופיע המלאק לפיד, לא המלאק, אין לפיד המלאק, אין עוד פעם. הפעם היחידה, יש כאלה שטוענים, אולי תכתב על כל אחד, נכון, אם אני אכתב אולי רן, המלאק, משתות להיות אולי יופיע פעם. אבל רבותיי, תראו מה זה טבלה, ואיך היא מתאימה למה שהרבנים אמרו. זה מפחיד, אני חושב שכדאי שלפיד יחזור בתשובה אחרי שיראה את זה. אבל אפשר, זה הרבנים מפירוט, שאומרים שהוא יכול לחזור בתשובה. לדעתי, אם הוא יראה טוב טוב מה שפה בטבלה הזאת אומרת, אני חושב שכדאי שיחזור בתשובה. יכול להיות, מה רואים פה בטבלה? כיוונה פעם אחת בתורה, שזה משמעותי. פגישה עם אבא, גם שונא תורה ויהדות. ועשינו בזמן שיאיר לפיד היה שר. כן? נו, היה פעם שר. לא חושב שזה עבר, אבל בכל זאת אני עשיתי את זה אז. יאיר שר. וכמובן המלאך של המלאך השמאל זה הסם, הסמך של יוסף, סם קל, חזל אומרים למה נקרא סם קל? בגלל שרוצה לשמות עיני קל בעולם, לא רוצה השכחה, לא רוצה שבת, לא רוצה אלוקים. כן, לא רואים, ברק לא רוצה אלוקים, לא רואים באלוקים. יכול להיות, כמובן שהסם זה הכוח הרסני של המלאך והשר שלו, כפי שחזל אומרים, והנה מופיע מסם של זה. אבל מפחיד ביותר, כשתראו את הטבלאות, יותר נכון את מה שאמרו הרבנים ומה שכתבו, ומחה השם את שמו מתחת השמיים, זה מפחיד. תחשבו למה, פשוט לא יאומה. מדברים פה פעם אחת בתורה המלאק, וזה לא כאילו מחפשים, אני מחפש עם משהו לחם מה משהו, זה מה שיצא המלאק לפיד פעם אחת בתורה, יאיר שר מלא יוסף בשעתו, כן, טומי אסם. נו, בוא נראה מה הרבנים אמרו. הרב מאיר מזוז, ראש ישיבת קסר, אחרנו הרבנים הבתים בעולם החרדי, שברדי תקף אתמול, כמו במוצאי שבת שבועה שבועים, מחוות שר החוץ, יאיר לפיד ושר האוצר, אביגדור ליברמן, וצד ידי חברי הממשלה, טען שהם גרועים מהנאצים. ברור, מי שמחטיא, חז"ל אומרים, גרוע מי שהורג בגופו, הנאצים הגו בגופו. גופם את היהודים, נו, הנשמות ברוך השם, תיאורים נקיים, זוכים כמובן, לעולמות גבוהים, אבל כל המחטיא יותר גרוע מי שהורג, כי מי שמחטיא, מי שהורג בעולם הזה מחטיא, בעולם הבא, כן, כל חטא פוגע בנשמה, ואחרי 120 רואים את זה. זה הרב מזוז, ראש ישיבת קיסר אחר מהרבנים המוצאים בעולם. נראה הלאה, רבנים אחרים, מרן סיימן הלפיד, ימח שמו רשע, לא יאומן. זה בדיוק מה שהטבלה אומרת. כן, התורה, הגזרות הקשות והקיצוצים האכזריים שהוביל שר האוצר, יאיר לפיד, ומה שנראה, כי מסע שנאה נגד הציבור החרדי ועולם התורה, לומדיה, מביאים את מרן ראש הישיבה, הגאון רבי אהרון לוי שטיינמן, להתבטא נגדו בחריפות, כאשר שבח אחרונה, בשוב שוב אומר,
הרשע לפיד ימח שמו, לא יאומן, ימח שמו, הוא מחה שם את שמו של לפיד, נו, אולי יראו לו את זה ויסבירו לו מה זה קונים בתורה, זה כבר רבנו בכר לפי 800 שנה וזה מצא את הסוד של המולד, אולי יחזור בתשובה, זה נורא, קללה שהוא מחה שם את שמו מתחת השמיים, אוהו. בכל זאת, חבר הכנסת שמחה רוטמן אומר לנו את העובדות. יאיר לפיד מסתובב בעולם ומפיץ שקרים, הוא רוצה לשרוף את המדינה, הוא יסרוף את המדינה, כן? ועלינו, ממש מפחיד, מפחיד, יש איזו שנאה נוראה לימין, בגלל שהימין הוא בו אנשים מאמינים. מה עוד אמר הרב שטיינמן לפני זה? יאיר לפיד המלך, עד כדי כך הוא אמר, לקראת השבת הקרובה, שבת זכור, הדריך הרב שטיינמן, מנהיגי הציבור החרדי, את תלמידיו לכוון בדעתם על יאיר לפיד בעת שמיעת שמו של המלך, פרשת השבוע, מפחיד. דברי מקורבו הרב נהג לכוון לשר אוצר והחינוך מטעם יש עתיד, גם בעת ברכת המינים, שתכליתה השמדת אויבי ישראל, מפחיד. פגיעה בתורה, התורה זה מקור החיים של עם ישראל. עם ישראל דומים לדגים, שהדגים שלהם במים, כן? זה החיים שלהם. ברגע שאדם לוקח מהם את המים את התורה, החז ושלום עם חיים. אולי כדאי להזכיר, בגלל שאנו לקראת חודש אדר, מזל דגים, כמובן שעם ישראל, מזל דגים, המים, תורה. אבל אומר חתם סופר משהו מפחיד. אומר חתם סופר, יפה, נכון, דגים במים יפרו וירבו כדגים. אבל מה קורה לדגים? הגדולים אוכלים את הקטנים. רבותיי, זה המצב שלנו, איזו מלחמה. מה זה מלחמת אחים? זה לא מלחמת אחים, שממש נכונים בקוצרה כאלה, קופסים על השולחנות, וזה יותר מדי יכולים לנסות. זה מזל דגים, מזל דגים בחיוב, זה דגים שחיים בתורה, במים, לומדים תורה ואז זוכים לפעול בו, אבל חס ושלום, הטבע הנורא של עם ישראל, מה נגיד? כן, אוכלים אחד את השני, שנאת אחים, הביאה לחורבן הבית, נו, הסיבה היא פשוט שלא שותים מהי תורה, לא יודעים מה הייעוד, לא מבינים כל אחד רוצה להיות ראש הממשלה. אמרנו שהמהר"ל אומר, למה המחלוקת בישראל כל כך גדולה? אומר, בגלל שאנשים בגוף שונים קצת, אחד גבוה יותר, אחד זה יותר, אבל בהשקפות כל אחד חושב אחרת, כל אחד חושב ככה, באמת ככה הקדוש ברוך הוא נתן להם את הכוח הזה ללמוד תורה. ואלו ולדרכים חיים, כמובן, אבל ברגע שמכניסים את זה לפוליטיקה וזה, אז גם מחלוקות, חלק מוות מופיע. אם כן, מה עוד? ראינו את הרב מזוז, ראינו את הרב שטיינמן, והרב פוברסקי, המלך של הדור, אלו לפיד וחבריו, ראש ישיבת פוניבז' והסתכל בהתנהלותו של יאיר לפיד. נגד המגזר החרדי בחינתו ואת חבר המלאק של הדור ימיץ לנוכחים בדרשה, כך תקבעו את זה את המשיח, נו כן, נוחות עם חזר המלאק עוד מעט נקרא את זה וזה המשיח, כן, מן המלאק מפיע את המלביע את המשיח זה מה שלפיד, אומר את ליברמן, כל אלה כמובן שונאי תורה אם כן, רבותיי מה נאמר, מה נדבר, מתי יגיע למצב שאנשים כבר ידעו שהקודים בתורה זה לא פשוט, הקודים בתורה זה הבלופים של הבריאה, רבינו בכי אמרנו כבר לפני 8 שנה, ספר בראשית, חודשים מהתורה, מביא גימטריה 42 נטיות מבית, מבית, מספר בראשית, ממש על השנייה, התאריך של הזר, של המולד ועוד, דילוגים בתורה לא פשוט, כמו שקודבר מביא את זה, אחד מהדרכים של לימוד התורה, אבולעפיה. כן, והטבלה הזאת היא ממש מפחידה, איך הכללה של
אז אם הרב שטיינמן הוא עם אח שמו, הוא מאחר השם את שמו, זה לא חיפשנו את לפיד עם זה, זה פעם אחת בתורה, זה התורה אומרת לי. זה גם דברים לא פשוטים. אם כן, אפשר לקרוא את הפסוקים בתורה, אולי תראו עוד דברים מעניינים, כן? שיחת עמך, איזה שחיתות יש היום לצערנו. טוב, מה שצריך לעשות את כל המצוות, לעשות לא רק מה שנוח, אלא... אם כן, טבלה מעניינת, אקטואלית, ולדערנו כדאי להתרחץ ברצינות למה שאומר שמחה רוטמן, כן, המלאק, רוצה לחסל את ישראל. טוב, כפי שאמרנו, טבלה מאוד משמעותית, ואולי כדאי להראות את זה ללפיד, אולי שיסבירו לו מה הסיכויים. עשיתי סטטיסטיק בגלל שדוקטור אלכסנדר מרטינבור, שזו התוכנה שלו, חזר בתשובה, מדען מרוסיה, פגש את פרופסור ריפס, הוא ראה את הקודים, חזר בתשובה, כתב ספר, אולי טרוס, הכל אומר, הוא אומר שסטטיסטיקה זה לא הוכחה ברורה. הנה זה אחד מדען גדול שבשעתו כל כך התלהבינו, אפילו רבנים. אמר, הנה אפשר במלחמה ושלום לעשות. אותו דבר, הוא לקח עניין של חנוכה, כמו שדורון ויסון, ופשוט שיקר. חנוכה בלי ו״ל, חשמונאי בלי א' ו״ל. בספר שלנו, פרופסור רייק באנגלית, תורה קוד, Glimpse into the Infinite, הבאנו את הטבלה שלו, והוא פשוט הראה. אמנם עשה סטטיסטיקה יפה, אבל אין לו שום ערך ברגע. לכן הוא אומר שלא מתייחס, רק מינימלי, כמו שפה יש המלאק להביד מינימלי בתורה, כמו רק אין יותר מזה. הפגישה הכי טובה עם יאיר שר, כפי שאמרנו, יאיר שר האוצר, לכן תייחס לזה. כן, והפגישה הכי טובה עם אחר השמש מתחת השמיים. יחד עם זה כמו הפגישה עם יוסף, אבא של לפי שראה את אותו המלאק, כן, איך שנא את החרדים, איזה שנאה תאומית. וכן, טוב, אני מקווה שאנשים קצת יתייחסו קודם בתורה, קרוב לוודא שיהיה קשה לשמור את התורה, את השבת, הצניות, אז איך לא נוכל לנסוע בשבת להיות תקליות שמה, ללכת לים, איך אפשר כל דבר, איך אפשר? אז תורים את המצב היום, אותו באום, ישראל שמה, אסור להתנחל, ברור, אם לא מאמינים שהארץ ניתנה לידי הקדוש ברוך הוא. זה ברור, עם ישראל כובשים, כמו שאומר מרס, אומרים מרס, השמאלנים, כובשים. טוב, השם יעזור שבאמת לקראת פורים, שנזכה לניסים, שזה צריך לעשות תשובה, כפי שהרמב"ם אומר. אם הטבלה מעניינת, חשובה ביותר להראות מה זה תורה.